כיף. היית כל העולם בשבילי. החברה הכי טובה, אחות גדולה. מי שלהתייעץ איתה, לפרוק לה. לחוס עליה, אם היא ידיעה שתמיד תסלחי לי. פשוט הכל. אנחנו רק שנה הפרש, בכל שלב בחיים עברנו ביחד. כבר מהילדות, הייתי האחת היותר משוגעת, ואת הרגועה יותר. כך שתמיד היוצא, שאנחנו מאזנות אחת השנייה. הייתי נושכת אותך כשהיינו קטנות, ואז רצה לאמא, ואומרת לה שנשכת אותי. היינו ביחד בסניף, את היית בקבוצה מעליי, אבל תמיד ידענו מה קורה אחת עם השנייה, ומה להגיד לשנייה כששתינו חוזרות עצובות. עברנו הדרכה יחד בצוות, וגם אחרי, הצטרפתי לאושר בזכותך. היה לי קשה להודות לזה שזה בזכותך, כי כזאת אני. אבל באמת זה היה בזכותך. וגם בזכותך, הפכת להיות הרכזת. גם אז, לא קינאת בי. פשוט היית גאה בי ברמות, ברמות. פשוט היית האחות הכי גדולה, הכי טובה. את פשוט המענה שלי לכל הבעיות. כל בעיה שהייתה לי, הייתי מרימה עלייך טלפון מיד. זוכרת שהיית בירושלים ביום של ההפגנות? אני הייתי שם, והרמתי עלייך טלפון, כי היה לי משעמם, והאוטובוס לא הגיע. ואת אמרת לי ללכת לאכול, אבל הייתי עקשנית ולא הסכמתי. ובסוף זה נגמר בוויכוח מטומטם, וניתקתי עליי. אחרי חצי שעה השתעממתי והתקשרתי אליי שוב. לפני 3 ימים באתי אלייך בערב, ואמרתי לך לשים שעון מעורר, כי מחר אנחנו נוסעים לאיקאה. פשוט זרמת איתי. כל הנסיעה כעסת עליי בצחוק שאני נוסעת מהר. שמנו שירים ושרנו בקולי קולות. כל הזמן באיקאה עזרנו אחת לשנייה למצוא מלא דברים לחדר. התייעצנו. מה יהיה הכי מתאים והכי יפה? בדרך חזור, אז עצרנו בפוקס לקנות כרית למיטה. ושתינו נדלקנו על אותה כרית. רבנו עליה שעות. את רצית אותה כי אני רציתי אותה. ואני רציתי אותה כי את רצית. יפה לא הייתה כזאת יפה. לא הבנתי איך הסכמתי להיות הפריירית שמשלמת, אבל ככה יצא. ובאמת ברגע שהגענו הביתה, לקח לי אותה. רצית לזכור שירות לאומי לעדי, כדי שנוכל להיות קרובות ולהיפגש בבקרים ובלילות. יצאתי לך שנה זו שנה שנייה בחול, ואני לי שלא תצליחי לסבול אותי שנה שלמה. אני אתגעגע לדרמות על השירותים, להציג לך כי את לוקחת שעות, ואין מי שעכשיו יסדר וינקה אחרי הכל. אני אתגעגע לצאת איתך לקפה בבוקר, או נמשוך אותך למצבי חדש שהקפתי. בליל הסדר, אבא תמיד אומר לנו למלא דפים, ולכתוב 5 דברים טובים על האח שמעלינו. אני אמרתי עלייך שאת אכפתית, שאת מצחיקה, שכיף לדבר איתך ושאת מתחשבת. עכשיו עולים לי כל כך הרבה דברים שהייתי יכולה להגיד ולא אמרתי. לא היינו רק אחיות, היינו החברות הכי טובות. תודה שהיית שם בשבילי והכל. הבן אדם הראשון שאני יכולה לפנות אליו, להתקשר גם עם הבעיות הכי סתומות. אני ממש זוכרת שהמשפט האחרון שאמרתי זה שתתגעגע אליי באמת שאני לא אהיה בחופשה, אבל את מחכה שאני אגיע ותספרי לה הכל ושהיה כיף. היינו אמורות להיות ביחד באותה חדר. אז מאיה, אחותי הגדולה, אני לוקחת על עצמי עכשיו את התפקיד של האחות הבכורה בבית. אבל אני בטוחה שבחיים לא אצליח להחליף אותך, אפילו לא קצת. אני מבטיחה לשמור על טלי ועל יהודה, כמו ששמרת לכולם. אני אוהבת אותך ומתגעגעת לטירוף.
ההבטחה שלי. הייתי עושה הכל כדי להיות שם ברכב במקומה. אני מפחדת לחשוב מה עשית ברגעים האלה של הכאב, השניות לפני שזה קרה. איך הסתדרת עם כל הפחד, ולא הייתי שם כדי להציל אותה. אני מצטערת. העולם מאבד נשמה טהורה כמוך. רצינו להספיק עוד כל כך הרבה דברים יחד, ולא הספקנו. רצינו לטייל, לעשות חקלאות, לסיים סדרה ועוד המון צחוקים. זוכרת שהרענו לצפון, היית בת 13, עשינו מסלולים קשים, ולימדתי אותך את כל מה שהיית צריכה לדעת על טיולים. רק השבוע סידרת וארגנת עלייה לצפון עם חברות. כל כך התרגשתי בשבילך שעלית. התקשרת והתייעצנו על המעיין למחרת והלכתם. אני גאה ועכשיו הקשבתי את החלום. אני כל הזמן אומרת לך, אבל אני אגיד לך שוב. על ילדה פשוט עצמתית עם מלא מוח, מלא רוח חיים. תמיד יש אווירה טובה מסביב. כל הזמן חברות שלך מגיעות לבית כדי להיות איתך ולראות אותך. ילדה כל כך עמודה, וכמו שאומרים פשוט לאכול בפיתה. חשבתי כל הזמן שרק אני עוזרת לך ברגעים הכי קשים, אבל זה כל כך ההפך. עזרתי ברגעים הכי קשים ובשינויים הכי גדולים בחיי. כל הזמן אמרת לי שאני השרה שלה, ושאת רוצה להיות כמוני שתגדלי. וכל פעם שהיית מאכזבת ממני, זה היה גורם לי לדחוף את עצמי חזק יותר, ולהיות אדם יותר טוב בשבילי. כשחזרת מאוחר, אבל ידעת שיש לך משהו חשוב להגיד לי, היית מעירה אותי באמצע הלילה, נכנסת למיטה שלי, ומספרת את מה שקרה, ולא עוזבת אותי עד שלא נגיע לפתרון. זוכרת את זה? הצטרף לשירותים שלי ושל מאיה לפני כמה חודשים. וכל פעם שמאיה הייתה באה אליי עם תלונות, הייתי אומרת שזו את. והיינו מפעילות הרי את האשמה אחת על השנייה, עד שלבסוף באמת הייתי מנקה. עכשיו אני בשירותים לבד. תמיד הייתי שמחה לשמוע ולייעץ לך מה לעשות. בלילות שהייתי בשירות, או שהיה לך קשה, את היית נכנסת למיטה שלי וישנה שם. אומרת שזה עושה לך טוב כי זה בריח שלי. לילה לפני הנסיעה לצפון בת, ישבנו ודיברנו. החלטנו להתחיל יחד סדרה שרצית לראות, ועד כמה שהיינו עייפות, פשוט התחלנו אותה. הלך לישון בטוב. כשאת יושבת בספות בשבת וקוראת ספר, אני באה ומכניסה לך שטויות לאוזן, מדפדפת לך בדפים, עד שאת נותנת לי תשומי. אני יודעת שאת אוהבת את זה, באמת, ובסוף אנחנו מדברות. אני לא אשכח בחיים את ההשבעה שעשיתי לך בתור שמיניסטית. שהיית חמשושת של איך זה נכנסתי בך ובחברות שלך, ובאמת היה צחוקים של החיים. היית ילדה חזקה באולפנה ובשכבה, ליווית את השכבה בפרויקטים גדולים, וכל המורות והבנות אהבו אותך, ואת יודעת שאני לא אומרת את זה סתם. בהדרכה, רצית שהכניסו אותך לשבת בסניף החדש. הכניסו אותך להכי גדולות. מרוב שהייתם מטורפות, תוך כמה חודשים גייסתם חניכות והכבלתם את הקבוצה פי שתיים. אתם פשוט מטורפות. תמיד אהב להיות אחראית על דברים. גם בתוך המשפחה עזרת המון לתקתק ולהרים עניינים. רצית לטייל עוד בארץ, והיה לי כל כך הרבה מסלולים יפים שרציתי לקחת אותך עליהם. רק השבוע חשבתי אלייך שנסעתי עם חברות, ואמרתי שלא משנה מה, אני מחזירה אותך לשם. רצית להתחיל להתנדב בשומר החדש, ואמרנו שנמצא זמן ונלך ביחד. את אחות כל כך צדיקה, אין לי מילים, רוצה ללכת שלושת רבעי וארוך, הולכת בצניעות בעצמך, ומחזקת את כולנו ביחד איתך. היה אמור להיות לנו יום הולדת עוד מעט, ואנחנו נולדנו באותה יום. וחיוך על הפנים, זה לא אמיתי. תמיד התעניין בי ורצית לשמוע מה אני ואיך הולך לי. בעולם הזה באמת חסר אנשים כל כך צדיקים כמו. היה לך כל כך הרבה עוד להביא לעולם הזה. הייתי עושה הכל כדי שתהיה פה עכשיו איתי. ואחבק אותך ואנשק אותך ואגיד לך שהכל יהיה בסדר. לא מסוגלת להתמודד עם החוסר
לפחות אתם יחד ושומרות על אחת השנייה ואלינו מלמעלה. ואתה את כולם לבוא, ואנחנו נהיה מספרה אחת שלמה שלו. עד עוד אני אנסה להמשיך לשפר את עצמי ולהגיד לעצמי מה רינה הייתה עושה באותה סיטואציה. כי לך תמיד יש פתרון. תהי חזקה כמו שאת. מאיה, תשמרי עליה. נפגש למעלה. אני אוהבת אותה עד אין סוף. מהממת. רינוש, רצית תמונה טובה לפרסם, אם חס וחלילה יקרה סיטואציה כזאת. כמו שאימא שלי לה אמרה, אין שום תמונה מספיק טובה כדי להמחיש מי שאת. ריני, היינו מסתכלות אחת על השנייה, וישר היינו יודעות על מה השנייה חושבת. היה לנו טלפתיה משלנו. עכשיו את יודעת על מה אני חושבת, ואני רק מקווה שיש בי מספיק כוח להבין על מה את. אני רואה אותך תמיד. לפני שנה הורדנו את הקיר בין החדרים שלנו כדי להיות ביחד. תמיד היית שם בשביל כולם והיה לך ממש חשוב מהמשפחה. היית משאירה פתקים בשבילנו בכל מיני מקומות, בשביל אבא ואמא. היינו מסכנשות שעות ומדברות על כל דבר בעולם. היה לי כל כך טוב כשהיית פונה אליי לבגרויות, סניף, הדרכה, צבא וכל התוכניות שלך לעתיד. ולאחרונה הקשר שלנו התחזק ממש, והייתי רוצה להמשיך לדבר איתך ולסכנש. גם לי היה כל כך טוב לדבר איתך ולשמוע ממך את כל התובנות שלך, ואיך שראית את העולם בצורה כל כך טובה ומיוחדת. רק בליל הסדר אמרת כל כך הרבה דברים חכמים, וכל הזמן הייתי לומדת ממך עוד ועוד דברים. כן, ככה מילים המאוד כואבות של...